שלום, אני יוסי, יועץ עסקי בסקסס. היום אני אדבר איתכם על הנושא של תשלומים עתידיים, התנהלות נכונה פיננסית. אף פעם אל תנקו את התשלומים העתידיים שלכם. למעשה, כשלקוח משלם לכם במספר תשלומים, נגיד ב-12 תשלומים על פני שנה, ואתם הולכים לבנק או למקום אחר ומנקים את כל התשלומים האלה, אתם למעשה פוגעים בעתיד של העסק שלכם. מגיעים החודשים הבאים וכבר אין לכם הכנסות, ולכן הדרך הנכונה להתנהל, לעשות תכנון פיננסי נכון, לראות בדיוק כמה כסף אתם אמורים לייצר מדי חודש ולדרוש את זה מעצמכם, מאנשי המחירות, ולהביא את זה על ידי תכנון נכון גם של השיווק וגם של המחירות. אז מה שחשוב שתעשו מעכשיו זה קודם כל לעשות תכנון פיננסי, לדעת כמה כסף, מה נקודת האיזון שלכם, מה היעדים שאתם צריכים להשיג, ואז לקחת את זה מהנושא של השיווק והמחירות, ולעולם, לעולם, לעולם, לא לפדות תשלומים עתידיים ברגע אחד, כי למעשה אתם מחסלים את העתיד של העסק. בהצלחה!